איתנו חבר הכנסת יואב קיש מהליכוד, שלום לך אדוני. שלום, צהריים טובים, כן, שלום. כן, צהריים טובים, תגובתך להתפטרות הזאת של ליברמן? תראה, אני חייב להגיד לך שגם אני אתמול בערב הייתה לי ביקורת קשה על ההחלטה להפסקת אש. אני חושב שהיינו צריכים לתת מכה הרבה יותר חזקה בעזה, וגם אם המשמעות הייתה ללכת להסלמה וטילים על תל אביב, היה חייבים ללכת לדבר הזה. אבל, ופה אני חייב להגיד לך שאני לא חבר קבינט, ואני לא שותף למידע שבו כל ראשי זרועות הביטחון אמרו שזה לא המהלך הנכון. הייתה תמימות דעים בקבינט במקום הזה, ואני אתמול בערב הייתי עם ביקורת פנימית מאוד קשה, והחלטתי שאני לא יוצא לתקשורת, בגלל שהרגשתי שזה לא טיימינג נכון, ויש פה עניין של חוסן לאומי. אני הייתי הרבה יותר מכבד את ליברמן, אם היה מחכה עוד שבוע-שבועיים, ולוקח את ההחלטה הזו לא ממש בריקוד על הסיטואציה, ואומר, זה מה שהחלטתי, יש לי בעיה במצב הנוכחי עם איך שהדברים התנהלו מבחינתו. אתה חושב, חבר הכנסת קיש, ההצהרה הזאת של ליברמן, שמגיעה פחות מיממה אחרי ההחלטה הזאת בעצם על הפסקת האש, פוגעת בביטחון המדינה, לא מרתיעה, פוגעת בהרתעה שלנו מול חמאס? תראי, את מתרגמת את זה למשפטים גדולים. אני מדבר איתך עכשיו ברמת רגשות. אני אתמול בערב הרגשתי שאנחנו עשינו טעות שהלכנו להפסקת אש הזו. אני אומר לך בכנות. אבל בחרתי, מכיוון הסיטואציה הרגישה, הרי רק לפני רגע אנשים ישבו במקלטים, והיו טילים וקטיושות ונפגעים, ואירועים מאוד מורכבים. אמרתי, זה לא הזמן, יש לי אחריות כאיש ציבור, זה לא הזמן להתחיל את המאומה. ואני חושב שליברמן בעניין הזה פעל אחרת. עכשיו, כל אחד יחליט מה הוא היה עושה. בסדר, אני קטונתי ולא בכוונתי להתחיל להעביר ביקורת ברמה הזו. אני אומר לך מה אני ברמה אישית הרגשתי, וכן, אני חושב שיש פה טעם לפגם ששר הביטחון, שהסיטואציה עוד כל כך חמה, מודיע הודעה כזו עכשיו, גם אם הוא חושב ככה. אוקיי, חבר הכנסת יואב קיש, תודה לך ששוחחת איתנו. תודה רבה. אני רק רוצה עוד דבר אחד להוסיף, עוד דבר אחד ברשותך. מאוד חשוב לי להעביר, גם לגבי נושא הבחירות. מי שעכשיו שר הביטחון זה ראש הממשלה, כך צריך להיות. הביטחון צריך להיות בידיים של הליכוד בראשות ראש הממשלה. אם בנט עכשיו אומר כל מיני אמירות ואיומים, זה מזכיר לי את הריבים שלו עם ליברמן, נא שיתפטר ונלך לבחירות. אנחנו לא מקבלים פה אולטימטום. בנט מנסה לסחוט אתכם? בשיטות הרגילות, אבל כרגיל, שיהיה עד מחר. אנחנו רוצים, רוצה בנט ללכת לבחירות, בבקשה, מוזמן. אוקיי, חבר הכנסת יואב קיש, הליכוד, תודה רבה.